טוב, אסיף סיני, מייסד שותף, מנכ"ל קדמה, נכון? סטארט-אפ בתחום המחשוב הקוונטי. אז התחום שאתה מתמחה בו בעצם זה עבר התעוררות מאוד גדולה בשנים האחרונות. עד לפני כמה שנים כל הדבר הזה היה באקדמיה, מכוני מחקר, ממשלות, ופתאום בשנים האחרונות חברות, סטארט-אפים, ענקיות הטכנולוגיה נכנסו לזה. מיליארדי דולרים הושקעו, אני חושב, ב-2021 בחברות קוונטום בעולם, לעומת שבריר מזה שנים לפני, שלפני זה. קודם כל, כמה משפטים קצרים, אין לנו הרבה זמן, על החברה, מי אתם בעצם? אז כמה מילים על עצמי, אני בוגר תוכנית אלפיות, שירתתי ברפאל, תואר שני עשיתי גם בטכניון, את הדוקטורט במכון ויצמן, אחר כך יצאתי להייטק, כי הבנתי שאני באמת צריך להבין מה זה הייטק, ולפני 3 שנים הכרתי, אני איש חומרה, אבל החלטתי ש... באמת צריך לפתוח חברת תוכנה במחשוב קוונטי, והכרתי 2 שותפים מדהימים, 2 פרופסורים, שהראשונה היא פרופסור דורית אהרונוב מהאוניברסיטה העברית, והשותף השני זה פרופסור נתנאל לינדר מהטכניון. ויום אחד החלטנו לחבור ביחד, זה לקח 10 חודשים עד שמסחרנו את הידע מהאוניברסיטאות, החלטנו להקים חברה שתפתור את אחת הבעיות הקריטיות למחשוב קוונטי. אז קדמה הוקמה באמת לפני 20 חודשים, גייסנו 5 מיליון דולר, מאז אנחנו 31 עובדים. אז זה כמה מילים על קדמה. כן, עכשיו אנחנו לא ניכנס יותר מדי עכשיו למדע ולפיזיקה של מחשוב קוונטי, אבל תמחיש לנו מה בעצם המחשוב הקוונטי, המחשבים קוונטיים יכולים לשנות, לעשות בעתיד, איזה מהפכות הם יכולים להביא. אז אני לא יודע אם שמתם לב או לא, אבל העולם כבר התחיל מהפכה נוספת, שתהיה גדולה באותה קנה מידה כמו מהפכת האינטרנט. אנחנו, תמיד כשאנחנו מסתכלים על מהפכות, אנחנו אנשים נוטים לחשוב שזה כמו מהפכה שמחליפים דיקטטור בשלטון. אבל בעצם מהפכות טכנולוגיות מתחילות בזה שכולם אומרים שזה לא יכול להיות, זה לא יכול להתקיים, זה בלתי אפשרי. אחר כך כשמישהו כבר מתחיל לחשוב על רעיונות ומקדם את הרעיון, אומרים, אוקיי, זה ייתכן, אבל אין סיכוי שתצליחו לעשות את זה. ואחרי שעושים את זה, אז כולם אומרים, אוי, איך לא חשבנו על זה קודם. אז מהפכת המחשוב הקוונטי כבר התחילה, אם לא שמתם לב. והיום אנחנו מסתכלים על החברות שמובילות את התחום, והן מכוונות לשווקים מאוד מעניינים, שזה בעיקר בעיות אופטימיזציה ובעיות בכימיה פיזיקלית, שהאנושות עד היום לא יכלה לפתור אותן. והשימוש במחשוב קוונטי ובכוח האדיר הזה, שמשתחרר בשנים האחרונות לשוק, הוא זה שיאפשר את המהפכה הזאת. כן, ואתם רוצים לקחת בזה חלק, בצד של התוכנה, נכון? כאילו כמו שאמרת. כל בן אדם צריך לראות, כשאתה מקים סטארט-אפ, אתה צריך לראות מה היתרונות והחסרונות שלך כיזם, ונקודה מאוד חשובה זה להבין שכשמקימים סטארט-אפ בעצם מקימים עסק. זה לא חלום. אנחנו רוצים למכור מוצרים, לא חלומות. אז כשאנחנו החלטנו להסתכל על השוק הזה, אמרנו בוא קודם כל נזהה מה הבעיות הקריטיות שיש לחברות התוכנה, לחברות החומרה הגדולות האלה, בואו ננצל את ההון האנושי שיש פה במדינת ישראל, שזה משהו מיוחד שמערב גם פיזיקה, מתמטיקה, מדעי המחשב. נשלב את כל הכוחות האלה ביחד וננסה לפתור את הבעיה הכי קריטית למחשוב הקוונטי שאנחנו יכולים להתמודד איתה. ואם מסתכלים היום על המחשוב הקוונטי, שתי הבעיות העיקריות שיש זה להגדיל את כמות הקוונטום ביט שיש להם, זה הבעיה של חברות החומרה, להגדיל את כמות הקיוביטים שיש להם, והבעיה השנייה, זה להוריד את רמת הרעש במחשבים האלה מתחת לסף מסוים. עכשיו, נכון, החברות מאוד מאוד עובדות קשה ומשקיעות הרבה כסף כדי להגדיל את כמות הקיוביטים, אבל הן לא מטפלות מספיק בלהוריד את השגיאה. ולהוריד את השגיאה זה אומר קודם כל להבין מה קורה במחשב הזה, כי זה לא כמו מחשב קלאסי שאני יכול לדגום את כל הביטים שלי ואז לשכפל אותם. אחרי שהבנתי מה קורה בתוך המחשב, זה להציע בעיות גם ברמת החומרה, גם להציע פתרונות, גם ברמת החומרה, גם לתקן בעזרת תוכנה את הבעיות בחומרה, וגם לתקן בעזרת רעיונות מתחום המתמטיקה ומדעי המחשב את רמת האלגוריתמיקה. ופה החברה הנכנסת, זה היה הרעיון סביב החברה, לקחת את הנקודה הקריטית בשרשרת ולפתור אותה בעזרת תוכנה. כן, אז נגעת בזה, אבל אני בכל זאת רוצה לשאול, אתה בעצם כמנכ״ל מקים סטארט-אפ בשלב של התעשייה שהוא עדיין מאוד מאוד מוקדם, עוד לא הבשיל, אתה לא יודע לנבא מתי יגיעו הכנסות, מי יהיו השחקנים הגדולים, איך תראה הטכנולוגיה, איך יהיו המודלים העסקיים,
איך אפשר בעצם לפעול בכזאת חוסר ודאות, כשאתה צריך כאילו לפעול עכשיו הרבה שנים? איך המשקיעים שלכם מוכנים לקחת את הסיכון הזה? זו שאלה מצוינת. אני רק רוצה להגיד, יזם, זה לא מספיק שליזם יהיה חלום, או ליזמים יהיו חלום, צריך גם שהמשקיעים יהיה להם חלום וויז'ן. ונשאלה פה מקודם עירית על למה סופטבנק, ואני יכול לתת גם את הדוגמה, את הקרן השקעות שלנו, DPY, שגם למשקיע צריך להיות חזון קדימה. כי אם המשקיעים האלה לא יהיה להם חזון קדימה לראות כמה שנים קדימה, הם לא היו משקיעים את הכסף בחברות, הם היו באים ואומרים, אוקיי, היזם הזה משוגע, לא היינו משקיעים את הכסף. אבל אם שנינו ביחד נוטים להסתכל קדימה, אנחנו יכולים לראות רחוק. ותחזור עוד פעם לשאלה. אני אומר, מה בעצם המודל העסקי? כן. אוקיי, אז כשרוצים, הדבר החשוב ביותר זה לתת ערך. כשמקימים חברה, והיום קדמה עובדת עם הענקיות הכי גדולות של המחשוב הקוונטי בעולם, אנחנו צריכים לראות איך החברה שלנו נותנת ערך כמוצר ללקוח הסופי, או לחברה שאיתה אנחנו עובדים. וכשאנחנו הקמנו את קדמה בהתחלה, היה לנו מודל עסקי מסוים, ותוך כדי ההבנה, השיתוף פעולה עם החברות הגדולות האלה, הבנו כיצד אנחנו באמת מתרגמים את הרעיונות האלה לכסף אמיתי ולמודל עסקי יציב ויצוק בבטון, שאיתו אנחנו נוכל באמת להכניס, שיהיו לנו עוד הכנסות. דיבר על זה ניר צוק מקודם, הוא אמר שהוא גייס 50 מיליון דולר וכבר היו לו, ואז הם הפכו להיות כבר רווחיים. אני מקווה שכל היזמים שמקימים חברות סטארט-אפ, שיבינו שהחברה צריכה להיות כמה שיותר lean and mean, כמה שיותר לא להשתגע בהוצאות מופרזות, כמה שיותר להשקיע בלבנות מוצר טוב שנותן ערך, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות ב-20 חודשים האחרונים. אז אתם לא לבד, ויש עוד ממש תעשייה שמתחילה לבצבץ בישראל, נכון, של סטארט-אפים. מה אתה חושב על הכמות חברות, על הגיוסים, על המשרות, יש בכלל עובדים? אז שני דברים. אני חושב שישראל הופכת להיות מעצמת קוונטים, ובשנתיים הקרובות יהיו פה לפחות 8 חברות חומרה בישראל. רק שתבינו, בכל אירופה יש משהו כמו בין 5-10 חברות חומרה שמייצרות מחשבים קוונטיים. בישראל לבד יהיו 8 חברות חומרה. חומרה זאת אומרת ממש מפתחות את המעבד הקוונטי. את הלב, כן. את הלב, 8 חברות חומרה שמפתחות גם את המעבד וגם את הקונטרולר למחשב הקוונטי. כן, את הרכיבים הפיזיים שסביבו. כן. פלוס עוד 2 חברות, 2-3 חברות תוכנה בישראל, שגם יכולות להוביל את המחשוב הקוונטי בעולם. אז זה באמת, ואני אוהב להגיד שזה, זה יהיה תור הזהב של הפיזיקאים ומדעני המחשב. כאילו, מדעני המחשב, כן, יש להם הרבה דברים שקורים, אבל תור הזהב של הפיזיקאים, אני חושב שכמות המשרות שתיפתחנה בשנתיים הקרובות לפיזיקאים, היא עצומה. אני לא ראיתי, אני מרגיש את זה, כי אני רואה את הביקוש מצד החברות, ואני מרגיש שהעולם הולך לכיוון הזה, אני רואה את זה קורה בארצות הברית, אני רואה את זה קורה באירופה, ועכשיו זה גם קורה בישראל. מולה, משהו עוד אתה רוצה להוסיף בדקה שנשארה לנו? אני רוצה להגיד גם ליזמים וגם למשקיעים, שלפעמים הסיבה לקום בבוקר זה הרצון לשנות את העולם. ומה שקורה פה בעידן המחשוב הקוונטי זה יכולת ישירה להשפיע על מה שיקרה בעולם בעתיד הקרוב. וזאת הסיבה העיקרית שבגינה אנחנו קמים לעבוד בבוקר. קח את הצוות הכי טוב, אמר את זה בילי ארבויה מקודם, זה מאוד חשוב עם מי אתה עובד, אז אני כמנכ״ל יכולתי לבחור מי האנשים שיבואו לעבוד איתנו, ויצרנו צוות מדהים שמנסה לפתור את אחת הבעיות הקריטיות של המחשוב הקוונטי, וזאת הסיבה שאני קם בגללה לעבוד בבוקר. זהו. תודה אסיף, בהצלחה. תודה לכולם, תודה. איזה דיוק בזמנים.